אנשים בחוץ שיראו אותי, אולי באירוע יחשבו שאני רובוט, שאני גיבור, בתוך הלב אני בטוח שהכל יהיה לי פרפרים כאלה בבטן ואני אתלבט עם עצמי, אני אלחם עם עצמי אם אני באמת מספיק חזק או לא. הרבה מתנדבים לא מסוגלים לעשות את זה. אני מאוד רגיש, אני יכול לפקוט מכל דבר ואני... קשה לי גם. אפשר להגיד שזקה זה חברת ניקיון. כי אנחנו מגיעים לתאונת דרכים, בסך הכל מה אנחנו עושים שם? אנחנו נעשה את הכל כדי שכל החלקים, כל הדברים יבואו לקבורה. אנחנו מאמינים בקבורה. כשהייתי ילד קטן, אני זוכר, אני הייתי גר ברחוב שמואל הנביא בירושלים, היה לנו שם פיגוע מאוד קשה, פיגוע של קף 2, מחבל שהתפוצץ, היו שם מלא מלא הרוגים, זה ממש ליד הבית שלנו. עמדתי במופסת, ראיתי את האמבולנסים והמתנדבים של זקה, שבפיגוע הזה הגיעו ממש ראשונים, ואמרתי לעצמי, לא הבנתי מה הפיגוע הזה, הבנתי רק דבר אחד, שמגיעים אנשים טובים ועושים משהו טוב, אמרתי, כשאני אהיה גדול, גם אני אהיה שם, גם אני אעשה את זה. ואני גם אציל חיים, ואנחנו גם מכבדים את מה שנשאר רק לכבד. פינו משם? באיזה מצב? אנוש. אז אני הולך לשם לנקות את הממצאים? את כל הדם, את כל הדברים, לכבד? אני קרוב. אני קרוב, כן. עכשיו אנחנו נוסעים לאשקלון. שם יש תאונת עבודה כנראה, בן 60 שנמחץ מתחת לקונטיינר. כל הגוף שלי בלגן, חבל על הזמן. אני מקבל הרבה אנרגיות מכל אירוע שיש, למרות שאני כבר כמה שנים, כל אירוע, כל יום, זה כמו אירוע הראשון שלי, אני... אבל דרך כלל הם הצליחו. אוקיי, אנחנו נוסיף את החול הזה. המשטרה שהגיעו למקום פשוט עשו חקירה כדי לדעת שלא היה רשלנות, שלא היה משהו, מישהו שעשה משהו מסוכן. הם עושים חקירות, הם ממשיכים, אנחנו לא עושים את החקירה. אנחנו בסך הכל באים, אנחנו מבינים את הסיטואציה הקשה, אנחנו מטפלים בלי לשאול סתם שאלות. וואה, אני רועד. בכל אופן, אנחנו פה באשקלון, אני ומאיר סיימנו את האירוע, אנחנו אספנו ממצאים, גם קצת ממצאים שהרופאים במקום השאירו, וזהו, נגמר האירוע. האירוע מאוד קשה, הגיעו לפה בני משפחה. בכל אופן, אנחנו חיזקנו אותם, דיברנו פה... אירוע קשה. אליעזר, שומע אותי? כן, שומע. אני רוצה לתת פה בצד, כנסת תחנת דלת. כן, קיבלתי, אני תכף אחפש תחנת דלק, אני אכנס לשם, אני אשתה משהו, 100%. אחרי האירוע, תמיד אנחנו נדבר בין המתנדבים מה עברנו. אליעזר, יחסית, די צעיר בזקה, היה לו שבוע מאוד קשה. שבוע מאוד קשה, אפשר לראות עליו שהוא אחרי איזה טראומה. השבוע יצאתי למספר אירועים בארץ. כמה אירועים אני יכול להגיד שממש השפיעו עליי, כי התמודדתי השבוע ממש עם כמה משפחות. עוד משהו קטן, שאני היום בבוקר, הייתי באתיופיה לפני כמה חודשים עם זקה במשלחת. היינו משימה מאוד קשה. הגענו למקום ש-157 אנשים התרסקו ביחד עם מטוס, ונשארו 157 משפחות דואגות, בוכות. אני קבעתי עם המשפחה שאני רוצה לפגש איתם, כי האירוע הזה לא עזב אותי, האירוע הזה לא עזב אף אחד מאיתנו. עכשיו אנחנו בדרך לזכרון יעקב. שם אנחנו הולכים לפגוש את... אנחנו הולכים לפגוש שם בני משפחה ממשפחת ראם, ש... מהאסון באתיופיה, שם אחד מהמשפחה נהרג. אני יודע שהם מתמודדים מאוד קשה. זה לא עובר מהסדר יום שלהם. הייתי במקום, הרגשתי את האסון לפני ואחרי. אני מרגיש צורך להגיע לדבר איתם, לשמוע איך הם מרגישים היום, אולי לחזק אותם. כמה אנשים נפלאים. ליוו אותנו מהיום הראשון.
עשו הכל, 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 מה שהם יאכלו ומה שהם לא יאכלו. אם נסגר חלון, אם אחד לילד, אם לא פה, אז שם. אם זה לא האיש הזה, אז האיש אחר, הכל, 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 ואז אני אחזיר אותך הביתה. אני ועזריאל, המפקד שלנו מזקה, שהיה... במשלחת, אנחנו נכנסים שם, ומשה אמר לנו, אנחנו מחר נכנסים לשטח. אני ועזריאל התחלנו לרקוד במסדרון של המלון. אנחנו רוקדים שם, כל הסינים, כולם עוברים, הם לא מבינים איפה אנחנו רוקדים, איפה אנחנו הולכים להיכנס. אנחנו הולכים להיכנס למקום קשה, אסון, והכל. ולמה אנחנו רוקדים? כי אנחנו הולכים לעזור לאנשים. אני תמיד ידעתי על זקה מהתקשורת. אבל כשנפגשתי בכם שם, פנים מול פנים, וראיתי את העשייה הזאת שלכם, אמרתי, פשוט אלוהים? מלאכים. שולח לנו מלאכים בדמות אדם, רק חסרים הכנפיים. אתם יחידת העילית של זקה, כל פעם שאנחנו יושבים, מתכנסים, אני שומע את הסיפורים, כל פעם אני מצטמרר מחדש, אני יודע את הסיפורים האלה, אתם לא יכולים לספר בבית, וזה חשוב לשבת, להוציא, לספר. אחד מהדברים הכי חשובים בזקה, מבחינת חוסן נפשי של מתנדב, כדי שהוא יישאר שפוי, זה לדבר. פני השם. במוזיקה אפשר לפרוק הרבה רגשות. בפחד כששרים ביחד משהו, עוצמים עיניים ושרים, זה אחד הדברים הכי מרגשים שיכולים לקרות לבן אדם. זקה בשבילי זה חיים, זה סיפוק. נכון שכואב לי שהיו דברים קשים, אבל כשאני עוצם את העיניים, כשאני הולך לישון, אני בן אדם אחר, אני הולך לישון עם חיוך, אני אומר, היום עשיתי משהו טוב לעם ישראל, עשיתי טוב לעולם. גם אם זה, אנחנו מטפלים בכולם, אם זה יהודים, גויים, נוצרים, ערבים, מוסלמים, לא משנה במי, אנחנו מטפלים בכולם, וזה מה שמאוד יפה בזה. וזה באמת מה שנותן סיפוק. שכוייך, שכוייך, תודה רבה, תודה רבה.